נקודות אחרי המשחק הזה, אז אני רואה אותם קצת יעלה בדירוג אחרי זה, כי אני חושב שמגיע לי. עוד פעם, אני מסתכל קדימה שבוע-שבוע ולא רוצה לסיים את השנה טופ 150 או טופ 120, או כמה שאני אסיים, כל עוד אני מתקדם ובעקביות, אני אשאר. איזה חלק יש לנחום לתרבוק, אבל אני מסתכל לך. הוא היה שם בכלל, לא איחור. אני מצטער, אבל לא שמעתי. תגיד אמיר, שאלה קצת שונה, איזו מתנה תרצה לשנה הבאה ליום הולדת שקיבלת מתנה כזאת? איזו מתנה אני רוצה לשנה הבאה? שאני אצרק אותו עם רוב רביס, ואני עוד פעם נתראו למדינה, שאני אהיה... עוד פעם במעמד לשחק עם כל הקהל ועם הרגש הזה שאני לא... אין דבר בחיים שאתה יכול לקבל כזאת הרגישה כמו שאני מקבל במקרה כשאני מבינה משתתף. עוד שאלות? תודה רבה. תודה רבה.